ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית של העם, מבתוך העם, למען העם. היום יש לי אורחת נחמדה, קוראים לה קרמי שמרון, זמרת יוצרת ומורת דרך לאמני במה בגישת פיתוח קול. בכף. עכשיו, אנחנו הולכים לדבר על חשיבותה של הסמכות הפנימית וההקשבה ללב כמצפן במציאות של כאוס מתגבר וריבוי אינפורמציה. אז ערב טוב לך, קרמי שמרון, ברוכה הבאה. ערב מצוין. מה שלומך? שלומי טוב, יחסית. אוקיי, אפשר להבין, יחסית לכאוס המתגבר, כן. כן, כן, הרבה אנשים יסכימו איתך בעניין הזה. אני רואה שאת זמרת יוצרת, איזה סוג זמרת ויוצרת את, אם יותר לשאול? אני קוראת לעצמי זמרת נשמה. מבחינתי, קודם כל, אני מאוד מאוד מושפעת ממוזיקת גוספל, מוזיקה שחורה, ואני אוהבת גם הרבה סגנונות אחרים, אבל מבחינתי הרכיב של הנשמה הוא העיקרי. אם זה נוגע לי פה, אז זה מעניין אותי. כן, אוקיי. יפה, תודה רבה. אז אני מבין שאת עוסקת בעוד דברים מעבר לשירה, והכינונו מראש מספר שאלות בעניין. אז נתחיל עם השאלה הראשונה, מה זה סמכות פנימית? סמכות פנימית זה איזושהי הרשאה או רשות שאדם לוקח עבור עצמו לבחור את בחירותיו ולהחליט את ההחלטות שלו על פי תחושה אישית, וזה מה שנקרא, קודם כל, זה מצריך הקשבה ללב, וזה גם אם מדובר ב, אתה יודע, אנחנו הולכים לרבנים, הולכים ל, לא יודעת, אני הולכת לפסיכולוגית, אנחנו מקבלים הצעות מאנשים שאנחנו מגדירים אותם כסמכות, ואני חושבת שסמכות פנימית מבחינתי זה לשמוע את הפסיכולוגית שלי, את ההמלצות שלה, ובסופו של דבר לבחון עם הלב שלי איך אני מרגישה מול זה, ולקחת את ההחלטה, ולפעמים גם לקחת החלטה שהיא מנוגדת למה שהומלץ לי. האם המילה אינטואיציה קשורה? מה זה קשורה? קשורה קשר הדוק מאוד. אוקיי. אינטואיציה זה באמת, זה גם, זה אותו מצפן. זאת אומרת, כשאני אומרת לב, אני מדברת על האינטואיציה, אני מדברת על אותו קול שקט, שלפעמים זה אפילו לא מגיע בקול, לפעמים זה מגיע בתחושה בגוף. אתה מכיר את זה שאתה נכנס לדירה, נגיד שאתה מחפש דירות, אתה מחפש בית לגור בו, ואתה הולך ורואה כל מיני בתים. בסופו של דבר, מה שמכריע את הכף, מעבר לרשימת הצרכים שלך, שהכנת מבעוד מועד, זה אותה תחושה שאין לה הסבר, היא לא, זאת אומרת, זה לא שבא איזה בת קול לוחשת לך באוזן, זה הבית בשבילך. זה משהו שאתה מרגיש בפנים, שמצאת את המקום שלך. על זה אני מדברת. כן, אני מבין, באמת, כן. אני מבין. זה על כל תחומי החיים. כן, הרבה מאוד מטפלים בכל מיני סוגים של ניו אייג' וכאלה, מדברים על זה כל הזמן, על ללכת עם הלב, ללכת עם האינטואיציה, להתחבר לצד הנשי ברמה האינטואיטיבית, כי לנשים באופן מובנה יש יותר אינטואיציה. אוקיי, מובן מאוד, תודה רבה. אתה יודע למה אגב? עכשיו פתאום אני... למה? אני מבינה למה לנשים... ספרי. וזה נוגע בנושא שאני מאמינה שאנחנו ניגע בו גם בהמשך, שזה הנושא של החינוך. שלמעשה גברים, באמת, כאילו, איך אומרים, ליבי, מחנכים זכרים, באמת, כאילו, זה לא לגיטימי, יש רגשות מסוימים שהם מחוץ לתחום. מה שנקרא, קום לא קרה כלום, אתה מכיר את המנגנון הזה? קום לא קרה כלום, הכל בסדר, אל תבכה, אל תזה. והדבר הזה מחבא, הוא מחבא. אני חושבת שבשביל להתחבר לחלקים היותר רוחניים, הרי אתה יודע, יש ארבעה יסודות, יש כאילו, מימדים, אוקיי? את הפיזי, את המנטלי, את הרוחני, את הרגשי. אז יש אלמנטים שמחבים לנו, וזה באמת מילדות, מחינוך. אז לגברים אני חושבת שבאמת מחבים את הצד הרגשי בצורה הרבה הרבה יותר קיצונית, לנו לפחות נותנים לבכות, אמנם אנחנו יותר חלשות, ומלמדים אותנו שאנחנו שבריריות כאלה וקטנות, אבל
מה שעושים לגברים, זה באמת, ואחר כך לנטרל את זה ולפרוץ את זה, זה באמת עבודת חיים. כן, אני בעיצומה, אני בעיצומה של העבודה, ונראה שהדרך עוד ארוכה מאוד. אוקיי, תגידי, איך העולם שלנו השתנה לאחרונה לדעתך? וואו, קודם כל זו שאלה שלדעתי כל בן אדם יוכל לענות לך עליה, ואתה תקבל הרבה תשובות וכולם יהיו נכונות. אבל מעין אותי מה התשובה שלך? התשובה שלי, מה שאני רואה זה הקצנה. אני רואה פשוט הקצנה של הכל, הכל הולך לקצוות. בעיקר, בעיקר, אנרגיות ורטטים של פחד, שליטה, כפייה, אלימות, הפרדה, כל הדברים האלה. עכשיו, זה תמיד היה כאן, זה לא היה משהו חדש, זה תמיד היה, רק שזה היה, אתה יודע, כאילו, מתחת לפני השטח, או שהיו עוד הרבה אלמנטים אחרים שככה הצליחו טיפה לחסות על זה, אבל מה שקורה עכשיו זה באמת, אני לא צריכה לתת לך דוגמאות, כאילו, מספיק לראות כן את הפרצופים של האנשים. צריכה, צריכה, צריכה כן? לתת מלא לך? דוגמאות, okay. כן, לפחות שלוש. למשל, אוקיי, בוא נראה. בממשלה שלנו, האם אי פעם הייתה ממשלה כל כך מנותקת מהעם, למשל 36 שרים, סגני שרים, מנופחת, תקציבים, עניינים, והעם רעב ללחם, ואז מגיע שר בלי תיק ואומר שזה חרטה. למשל, דוגמה אחת. אוקיי, עוד דוגמה. זה כאילו הקטנה. כן, כן, תודה. אנחנו הולכים עם מסכות, הולכים עם מסכות, נכון? כן. זה בהתחלה היה תקנה לשעת חירום, עכשיו קיבלתי איזשהו דיווח שזה הפך להיות חוק, שזה נכנס בתור חוק. אני לא יודעת, לא בדקתי את זה, אבל הבנתי שזה עכשיו ככה לאט לאט מנסים לנרמל לנו את המצב הזה. משרד בריאות, אוקיי, שאמון על הבריאות שלנו, שמוציא הודעה, סלוגן, קמפיין, אוקיי? שאומר שקרבה בין אנשים היא סכנת חיים. למי זה נשמע נורמלי? לי זה נשמע קיצוני, לא יודעת, זה שוב, זה הלב שלי, ככה, זה מה שהלב שלי. נכון, נשמע זוועה, פשוט זוועה. הזוי, יולדת שנמצאת בצירים, בחדר לידה, ומכריחים אותה לשים מסכה, והיא לא מסכימה, כי איזה היגיון יש ב לדעת, את מוציאה חיים מתוכך עכשיו, את צריכה לנשום חמצן, חיים זה חמצן. צריכים לחסום לך את הפה, וברגע שהיא לא מסכימה, נותנים, מזמינים לה משטרה ונותנים לה כנס. כן. למי זה נשמע נורמלי הדבר הזה? זה נשמע עוד פחות נורמלי, סליחה, שאני כותב אותך, ברגע שאתה יודע, גם אני לפחות יודע שזה לא נכון ולא נחוץ. מילא אם זה היה נחוץ וזה היה נכון, אז אפשר איכשהו לחיות עם זה, אבל זה לא נכון בכלל, אז זאת הבעיה. חד משמעית. ואונס, כן. אונס באלת, תמיד היו פה פשעי מין וכל מיני סיפורים שבאמת אוזננו תצילנה, אבל אונס, 30 גברים על נערה אחת בת 16, זה נשמע לי מאוד קיצוני. זאת אומרת, המציאות מקצינה מאוד מאוד מאוד, וזה מבחינתי, וגם שוב, מגבלת התנועה, הכל כל הזמן הולך וסוגר עלינו ומגביל ומגביל ומגביל, כן. וזה נראה לי בעיניי השינוי הכי, הכי משמעותי. תודה רבה על הדוגמאות, דוגמאות מצוינות. שאלה ברורה לחלוטין. תגידי, יש את העניין של הצייתנות. אז אנחנו, אתה רואה, יש הרבה מאוד אנשים צייתנים שהולכים עם מסכה למרות שהם לא ממש מאמינים בזה, ושומרים מרחק, זה כמעט ואף אחד לא עושה. אז מה כל הסיפור עם הצייתנות? איך גורמים לנו, מחנכים אותנו להיות צייתנים? כן. וואו, זה גם באמת, זה עניין עצוב מאוד, שגם מתחיל מגיל מאוד מאוד צעיר. במיוחד הדורות שלנו, אני מאמינה שהדור שלך והדור שלי, שנות ה-70, ועוד הרבה אחורה מזה. זה מתחיל מזה שההורים, הם יודעים הכי טוב. אנחנו מלמדים אותנו בתור ילדים, שאנחנו צריכים להקשיב למבוגרים, כי המבוגרים יודעים הכי טוב. אני היום בתור אישה בת 42 יודעת שילדים הם המורים הכי גדולים, ומבחינתי אני מחכה כבר, עוד אין לי ילדים משלי, אבל אני רק מחכה לראות את הפלא הזה כבר קורה ומתרחש במרחב שלי. אז זה מתחיל מזה, ואז אתה נכנס לכל מיני מסגרות, וכל המסגרות היררכיות. יש לך בבית ספר את המורה, את המנהל, יש לך כל מיני בעלי סמכויות, בעצם כמעט בכל ארגון, יש היררכיה,
במשטרה, אחר כך אתה הולך לצבא, ממשלה, היררכיות, ומי שיושב בראש הפירמידה, ופירמידה זה מוטיב מאוד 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 משמעותי וחשוב למתעוררים, זה בעיניי, זאת אומרת, כולם נושאים עיניים, ומחכים לראש הפירמידה שייתן את ההנחיה, למפקד, שייתן את ההנחיה, שיגיד מה נכון, שיגיד מה עושים עכשיו. ובאמת, הטרגדיה הכי גדולה בעיניי זה שכבר בתור ילדים פשוט קיבלו לנו את, את החיישן הזה, את המקום הזה של הידיעה שאנחנו יודעים הכי טוב עבור עצמנו. ואיך עשו את זה, או שזה לא משנה איך עשו את זה? איך עושים לנו, איך מחבים לנו את זה בדיוק? אולי גם פה יש לך דוגמאות. שוב, אני חושבת שנתתי את כל הדוגמאות, זאת אומרת, בבית ספר, בזה, נתתי את הדוגמה הזאת, שכשילד נופל ואומרים לו, לא קרה כלום. כן. למשל, לא יודעת מה, ילד חלם חלום בלילה, ילד רואה מפלצות, ילד רואה דברים. אומרים לו, לא, זה שום דבר, זה כלום. אז זה גורם לו להיות צייטן? לא, זה גורם לו לא לסמוך על עצמו, זה גורם לו לחשוב שמשהו אומר זה שטויות, זה גורם לו לחשוב שמי שמבין יותר טוב ממנו זה המבוגר האחראי, והוא כל החיים יחפש את המבוגר האחראי הזה. הבנתי. וככה הוא נהיה צייטן. מובן. הבנתי איך זה נקשר אחד בשני, אוקיי. אז רגע. עכשיו אני אגיד לך יותר, בבקשה. רוב האנשים שאני מכירה שהם מתעוררים הם אנשי רוח. זאת אומרת, הם אנשים שלא רק שהם עשו עבודה רגשית, והיום הם יותר מקבלים את הרגשות שלהם, יותר בקשר עם הרגשות שלהם, הם פגשו חושך פנימי כל כך גדול, הם הסכימו לפגוש את החושך של עצמם, אוקיי? טראומות שלהם, דברים של עצמם, שהיום, והם פגשו את הטראומות, הם גם התמירו אותם לאהבה, הם עשו להם איזושהי אלכימיה, ובעצם הצליחו לעשות מהחושך הזה אור, אוקיי? והיום כשהם פוגשים את החושך בעולם, קודם כל הם אנשים חוקרים, אנשי רוח, הם אנשים חוקרים, הם אנשים שלא משנה מה, תמיד הם יחפשו את ה... מה יש מעבר, מה עוד אפשר לראות בתמונה שאנחנו עדיין לא רואים. כן. ואז סיפורים כאלה, כמו ממשלת הצללים וכל באמת הכאוס המשוגע הזה, הם מצליחים למצוא, הם מצליחים לראות בזה את האמת, הם מצליחים להגיד, כן, זה יכול לקרות. זה קרה כן. כבר, האמת, זה קרה, היו דברים מעולם, ילדי תימן, מיליון דברים. כן. זאת אומרת, זה אוקיי. לא צריך ללכת מאוד מאוד רחוק. כן, כן. אז אנחנו נהיים צייטנים, ויש mm-hmm. את היותר צייטנים בינינו ואת הפחות צייטנים, אני משתדל להשתייך לצייטנים במינימום, תגידי, איך אנחנו יכולים ללמוד לסמוך על עצמנו? ולמה חשוב שנעשה את זה בכלל? בדיוק. אז כמו שאמרתי, האנשים שאני מכירה שיש להם הכי הרבה שקט נפשי בתקופה הזאת הם אנשי הרוח. וכמו שאמרתי גם מקודם, מה שעשו לנו בילדות זה שממש קיבלו לנו את ה... זאת אומרת, כל מה שקשור לרגש ורוח בכלל, כל מה שאנחנו לא רואים לא קיים. זה הרווח, נכון? אני חושבת שטוב יעשו האנשים, מי שרוצה להשיג שקט נפשי, קודם כל להתקרב לעצמך. קודם כל להסכים לפגוש את החושך של עצמך. אם זה אומר להתחיל איזשהו, היום זה התקופה, להתחיל איזשהו טיפול רגשי. להתמודד עם החרדות, כי תשמע, פחד זה כלי השליטה הכי הכי נפוץ, זמין, וזה ממש הטריק הכי ישן בספר. ומשתמשים בזה. ממשלות משתמשות בזה, מערכת הבריאות משתמשת בזה, כל מי שלא רוצה שנתחבר לעוצמה שלנו, כי הוא יונק ממנה את, את העוצמה שלו ואת הכוח שלו, לא רוצה שנדע את הדברים האלה. אז כן. אני אומרת, מי שזה לא בא לו, תראה, אני מגיל אפס, כל הזמן, באמת, מילדות, תמיד הרגשתי שונה, מוזרה, תמיד הרגשתי שלא מבינים אותי, והחיים לקחו אותי לתוך... מסע טיפולי ומסע כזה של גילוי עצמי, ואני בן אדם חוקר, ולכן כשהתחילה הקורונה, אגב, באמת לא הרגשתי חרדות, לא הבנתי למה אני לא בחרדה, כי אפילו לא הייתי צריכה לשאול את עצמי שאלות, כמובן שאחר כך שאלתי, כי אתה רואה את העולם משתגע, אז ברור שאתה תשאל שאלות, אבל לא הרגשתי חרדה, מסעתי, טסתי במרץ,
טיסות טרנס-אטלנטיות בלי מסכה ובלי כלום, הרגשתי סופר מוגנת ובטוחה, התחלתי לקחת ויטמינים, אמרתי על כל מקרה שלא יהיה. אבל אנשים שלא מתורגלים בדרך הזאת, ולא מכירים את עולם הרוח, ולא מכירים אפילו את הפנימיות שלהם, קודם כל, דבר ראשון, לבחור איזשהו נתיב שמתאים להם, ולהתחיל לצאת למסע פנימי. כן. ואני חושבת ש... תשמע, זה קצת מפחיד להתעורר, אבל זה חשוב ונחוץ. כן, זו דעתי, מובן. זה, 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 זה בתור התחלה, אבל זה, באמת, כן, אני כן. חושבת שקודם כל להחליט לא לפחד, פשוט להחליט. לא לפחד כלל, כמו שנאמר, כלל הוא כלל. לא קצת, לא לפחד, לא, הוא לא אמר לא לפחד קצת, לא לפחד כלל, בשום מצב. עכשיו תראי, יש איזושהי מילה, יש, אני לא יודע איך לשאול את השאלה הבאה, אני בתור בן אדם ציני מאוד, אני לא יודע איך לשאול את זה, את השאלה בלי לחייך או בלי להיות ציני, כי מדובר על, על הלב. עכשיו נשאלת השאלה. מה, אני אשאל את זה לא, לא בצורה צינית, תגידי, מה תפקיד הלב בכל הסיפור הזה? סליחה, לא יכולתי לעצמת. אז אני אדם קלישה בקלישה. תקשיב, אני קודם כל, אין דבר יותר קלישאתי מאשר להגיד לבן אדם, תקשיב ללב שלך. או יותר גרוע, לפתוח את הלב, אוי ואבוי. לפתוח את הלב, אהבת חינם, או כל הדברים האלה. כי באמת, הרבה אנשים משתמשים במונח הזה, אבל לא יודעים איך לעשות את זה. כאילו, איך אני מקשיב ללב שלי? מה זה הלב שלי? אז מבחינתי הלב הוא איזשהו צינור לבורא. לבורא, ליקום, לאנרגיית האם, תקרא לזה איך שאתה רוצה. יש איזושהי אינטליגנציית על בעולם הזה, שהיא נמצאת פה, היא מכוונת את הדברים, ואנחנו כולנו מחוברים אליה ברשת אחת גדולה. וכולנו רסיסים שלה, ומבחינתי, הצינור שלי לבורא זה הלב שלי. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה, יש מדריכים, שאנחנו לא רואים אותם. וזה, הם אלה שלוחשים לנו באוזן שהגענו לדירה הנכונה. אז זה התפקיד של הלב בכל הסיפור הזה. זאת אומרת, הלב, קודם כל, הלב הוא יודע רק לאהוב. אני לא חושבת שהלב מפחד. זה המיינד מפחד. מי מפחד? זה האגו שלנו מספר לנו סיפורים ואוכל לנו את הראש. הלב לא מפחד. כשאנחנו נמצאים במקום של הלב, גם אם יש סכנה, גם אם יש איזשהו משהו שקורה שהוא לא תקין, אנחנו נדע את זה, ואנחנו גם נדע מה לעשות. אנחנו נקבל הכוונה, אנחנו נדע מה לעשות, כי זה תמיד לטובתנו. שוב, עוד קלישה, אבל מה לעשות? אני מאמינה שהחיים הם לטובתי. כן. שאיך שלא יהיה, אני גם מאלה שמתחברים לתסריט הזה, שהולך להיות פה הרבה יותר טוב, אחרי שכל הטרפת הזאת ייגמר, אבל בסדר. אמן, אמן, איזה כיף. אוקיי, אז נושא הלב ברור, ברור. אני רק יכול להגיד אולי לגבי הלב, שאני מרגיש, אני שנים לא הבנתי מה זה, אבל אני עכשיו מתחיל להבין שזה באמת קשור למה שאמרת מקודם. כל האינטואיציה הזאת זה גם אולי הלב, שאתה מקשיב לאינטואיציה והולך לפי מה שהאינטואיציה אומר, זה כמו להקשיב ללב שלך בעצם, הלכת עם האינטואיציה. לגמרי. כן, עכשיו, תשעת, יש אנשים... שלא רק שהם לא הולכים על... לא, אנחנו, בוא נגיד ככה, כי כולנו, אנחנו כולנו מייצגים את הכל בדרך מסוימת, אז נגיד שאנחנו לפעמים פשוט מאמינים למה שאומרים לנו מלמעלה. יש הרבה בינינו שמאמינים למה שאומרים להם מלמעלה. עכשיו, מה הכוונה מלמעלה? המוסדות, הממשלה וכן הלאה. אז למה? למה אנחנו בעצם בכלל מאמינים לכל מה שאומרים לנו מלמעלה, כשגם היום ברור שהרבה מאוד מזה הוא שקרי לחלוטין, כמו הכסף ועוד הרבה דברים אחרים. תראה, קודם כל זה עצוב, אבל באמת, לרוב האנשים אין את ההרשאה הזאת לסמכות פנימית. רוב האנשים באמת, תשמע, גם אנשים שלא מתים מפחד מהקורונה, הם לא הולכים וחוקרים מה יש מעבר, הם אומרים, בסדר, אני עובד, ויש לי מספיק דברים על הראש, ומה אני אתחיל עכשיו? בסדר, זה יעבור, זה יחלוף. זה לא יעבור וזה לא יחלוף. זו קריאת השכמה לאנושות. זה מה שנקרא הקורונה, התפקיד שלה, זה היא באה לתבוע את שוויון הערך. היא באה להגיד לאנשים, חבר'ה, אין מעמדות יותר, אין פירמידות יותר, זה נגמר, אין היררכיות. כולם שווים ברמה, אתה יודע, כולנו בשר ודם, וכולנו צריכים ללמוד, לסמוך על עצמנו. כן, שמעתי איזושהי פרשנות? כן. מה? רגע, זה חשוב. אז אני מקשיב. סליחה. מה הפרשנות? פרשנות לקורונה, קורונה הרי זה קטר, נכון? כן.
לא זוכרת באיזה שפה, בלטינית. כן, קראון. וכן, ואישה יקרה בשם אילנה רוגל, שאני לא ארחיב עליה יותר מדי כרגע, אבל היא מדהימה, אמרה, והיא גם מורה רוחנית, אמרה שכל העניין של הקורונה, זה בעצם לשאול את עצמנו, על מי אנחנו שמים את הכתר, אוקיי? התפקיד של הקורונה זה שבעצם המטרה היא שאנחנו נשים עלינו את הכתר, נפסיק להמליך מלאכים בחוץ, ונפסיק לחפש סמכות בחוץ, בכל הסיפור של הקורונה הזאת, וזה ימשיך ויקצין, וימשיך ויקצין, עד שבני אדם לא יבינו, שיש פה איזושהי קריאת השכמה, שהם צריכים ללכת, ולחקור קצת יותר עמוק, במחילת הארנב, ולהפסיק להאמין לכל מה שאומרים להם בחוץ. כן, נכון. כן. עכשיו, לגבי המפץ הגדול שהזכרת בשיחה שהייתה לנו, את יכולה להבהיר איזה מפץ גדול הולך להגיע פה? תראה, אני לא עתידנית, אני לא מתקשרת או משהו כזה, אבל אני כמוך, אני עוקבת אחרי הרבה יודעי דבר, ומה שמעדד לי מאוד מאוד הגיוני ונכון ואמיתי, זה שבאמת, כל הפחד הזה וכל השליטה וכל ההקצנה הזאת שאנחנו רואים כרגע, כל החושך הזה, התוהו ובוהו, שקורה, קורה בשביל להשתחרר למעשה, להשתחרר, להעיר אותנו. בסופו של דבר, כל המבנים האלה התפרקו, התמוססו ויתחיל להיבנות פה עולם חדש. עולם שהוא כן יהיה עולם של הלב, עולם של אנשים שמרגישים, למשל, אתה יודע, למה לא להכניס בתוכנית הלימוד מדיטציות, למשל? למה, היום למשל, היום לא מרשים להורים להיכנס למסגרות חינוך, למוסדות חינוך. לא מרשים להם להיכנס, כאילו, לאיזה רמות הגענו של הפרדה. אז אני חושבת שזה עולם שהוא יהיה יותר צנוע, מלכות החומר ששלטה פה כל כך הרבה שנים, והביאה עלינו באמת את האנרגיה הזאת, הביאה עלינו את התחרותיות וההישגיות, והסגידה הזאת למראית העין, כולנו רוצים להיות יותר עשירים, יותר יפים, יותר... תבוא האמת, האמת של כל אחד מאיתנו, ולדעתי תתחיל לעלות מעל פני השטח, ותתחיל לתת פה את הטון, ויהיה משהו יותר שוויוני, ויותר קהילתי, ויותר נעים, פשוט עולם נעים, יכול לקחת שנים, במיוחד כמו שזה נראה עכשיו, זה הולך לקחת שנים, אבל... אני... נפלא, אני נפלא, אז מה עושים? איך מביאים את השינוי עושים? הזה? מה אפשר לעשות? אוקיי, אז אתה מכיר את המשפט, be the change you want to see in the world? כמובן, תהיה השינוי שאתה רוצה לראות בעולם, תהיה השינוי בדיוק. שאתה רוצה לראות בעולם. בדיוק, אני רואה וראיתי ושמעתי, הרבה תחזיות והרבה אנשים, ויש כאלה שמאמינים בקונספירציה, לא שאני לא כל כך אוהבת את המילה הזאת, אבל היא אמיתית, זו קונספירציה, זו מזימה שהתרחשה מאחורי גבינו. יש אנשים שמאמינים בזה, אבל מאמינים שזה הולך למקום מאוד מאוד רע ונבואות שחורות. ויש את אלה שמאמינים בקורונה, וגם הם חיים כל הזמן בפחד ובחרדה מהקורונה, מפחדים להידבק, מפחדים זה. כל אחד מפחד ממשהו אחר. אני בעד, קודם כל ברמה האישית, מה שעושה לך חרדה ופחד, לחבות. לא צריך. אני לא רואה טלוויזיה, לא רואה חדשות, לא, בקושי מתעדכנת, אני יודעת שזה חשוב, אבל זה פשוט, אני לא רואה את זה, כי זה עושה לי פשוט רע. אני פשוט מוריד לי את התדר, עושה לי רע. אני מקיפה את עצמי באנשים שעושים לי טוב, משתדלת להיכנס יותר פנימה, לעשות יותר מדיטציות, לראות תסריט אופטימי. ולהתחבר לאנשים ולנגיד אם זה ביוטיוב או בפייסבוק, דווקא לכאלה שמרגיעים, שמורידים, לא, שוב, לא מרדימים, לא חיים באספמיה. מדברים על השינוי, מדברים על העולם, אבל מזווית של תקומה. ולי הדברים האלה עושים טוב, וכמובן כל אחד מה שעושה לו טוב ברמה האישית, לי זה יצירה, זה, אתה יודע, כאילו... כל מיני דברים אחרים. כן. נעימים. אמרת מדיטציה. אפשר לפרטים? איך את עושה מדיטציה? כי זה, יש כל כך הרבה שיטות, אולי תני לנו איזה טיפ?
איזה טיפ? מה אני יכולה לתת? טיפ, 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 טיפ. הצע. אני לא איזה מלכת המדיטציה, אני עושה מדיטציות, באמת, אני פשוט נרגעת, נושמת, אני מחפשת לי תמיד ביוטיוב את מה שמתאים לי. אני כן, אני אוהבת מונחות, ואני אוהבת גם מוזיקה עם תדרים או דברים כאלה. מצוין. עולם. אז את מציעה לחפש שלם. ביוטיוב, מה את מחפשת? נגיד המדיטציה עם תדר לחפש? מה, אני אוהבת עם תדרים, נגיד... מה לחפש? כן, נגיד פריקוונסי 528, נגיד זה תדר אהבה, מי שרוצה להתחבר, וזה פשוט נורא נורא מרגיע. עכשיו, ברגע שאתה לוחץ על אחת, מופיעות לך עוד 20. אז לחפש מדיטיישן 528, באנגלית, תכתוב נגיד, ככה. נגיד, אתה רוצה, okay. אתה רוצה להכניס יותר שפע לחיים, כן. אז אני מחפשת כל מיני מדיטציות שקשורות לשפע, ואני מתחברת לאחד, ו-I stick to it, 21 יום לפחות. וואלה. אני מוכרת לי מתי השעה שהכי נוחה לי לעשות את זה ביום, אם זה בבוקר מוקדם, אם זה בלילה לפני שאני הולכת לישון. לפעמים אני עושה גם כמה מדיטציות ביום, אני בוחרת לי, אני עושה לי כמו תפריט. כזה, מדהים. בבוקר אני רוצה לעבוד על זה, בערב אני רוצה לעבוד על זה. וזה מכניס אותך לאיזשהו, זה עושה לך ריסט. כמה זמן בערך, כאילו... בבוקר? בבוקר כמה שעה. זמן? אוקיי. ובערב? גם משהו כזה. מצוין. אני לא כן, מעמיסה. אני עוד עושה, אני גם עושה דפי בוקר, כתיבה, אני כאילו עושה הרבה תרגולים. אז טוב, אני לא יודע מה זה דפי בוקר, אני לא יודע אם כדאי לשאול, כדאי לשאול, מה זה דפי בוקר? דפי בוקר זה ניקוז תודעה. זה משהו שהמציאה אותו ג'וליה קמרון, מורה, היא יוצרת ואומנית. זה היה רב מחר, אגב, היא כתבה את דרך האומן, ושם היא ממליצה על תרגול שנקרא דפי בוקר, אתה כותב כל בוקר 3 דפים מלאים, בלי הפסקה, פשוט כותב, גם אם אין לך מה לכתוב, אתה כותב, אין לי מה לכתוב, אין לי מה לכתוב. ניקוז תודעתי, מתחיל, והיא אומרת שזה בעצם מעודד יצירתיות, מנקה את המיינד, זה עושה פלאות. אתה לא צריך לקרוא את זה אחר כך, אתה לא לשרוף את הדפים האלה כן. אחר כך. אבל... כן, כן. אוקיי, תודה רבה, מעניין, שיטות נפלאות, אני חושב שזה טוב ששאלנו, כן. כי לפעמים טוב לשמוע ממש, לך תעשה את זה. ואז בן אדם עולה, כן, אני מחר כן. בטוח הולך לחפש איזו מדיטציה, ולעשות אותה רבע שעה, בזכותך. מאמן. עכשיו תגידי לי, אם אנחנו, תודה רבה, אם אנחנו מסתכלים על אזרחי ישראל, אז יש, אם מסתכלים עליהם בכללי ובפרטי, את יכולה לדמיין מה ההבדל, נכון? אז אני מבקש אותך, אם את יכולה להציע הצעה לאזרחים בכללי, ולהציע הצעה אחרת בפרטי. בכללי, שוב, כל הטיפים שנתתי מקודם, הדברים שלדעתי, אתה יודע, בשביל לשמור על השקט והשלווה, זה משהו שהוא, כל הדברים שאמרתי לגבי מדיטציות ומסע פנימי וזה, עומדת מאחורי זה, זה בתוקף. דבר שרציתי לדבר עליו, שאני היום רואה אותו טיפה אחרת, אני הייתי הולכת הרבה להפגנות, עכשיו מתחוללות המון הפגנות, ומה שאני רואה, זה, קודם כל אני מתה על הפגנות, יש שם תדר של אחדות, מי שרוצה להרגיש אחדות, שילך להפגנות, זה מדהים, באמת. מה שאני פחות אוהבת, ולדעתי, פשוט, אתה יודע, על פי חוקי היקום, זה לא יעבוד. אני רואה הרבה, הרבה, הרבה הפגנות שממוקדות בביבי. אוקיי? לא משנה, ממוקדות במשהו והן נגד משהו. לא יעבוד. אני חושבת שככל שאנחנו נשים את הפוקוס שלנו ואת התשומת לב שלנו על מה שאנחנו לא רוצים, הדבר הזה רק ילך בעקשנות ואובססיביות, יתקבע בחיים שלנו. מה שאהבתי כן לראות, זה אנשים עם שלטים של, אני אוהב אתכם, איזה יפים אתם, אהבה, אחדות, שלווה, אתה לא יודעת. היו גם שלטים כאלה עם חד קרן וכל מיני שלטים צבעוניים ויפהפיים. אני בעד לצאת לרחוב, אני בעד להפגין, כן? למחות, אבל אני בעד לקדם אג'נדות מקדמות. ואני בעד כן לחשוף שקרים, זאת אומרת, אם יש מישהו רוצה ללכת עם שלט, עם איזה אמת, שאנשים עדיין לא רואים אותה מספיק, אני גם בעד זה. אבל להיות פרסונליים, ולהיות אנטי, ובאמת, כאילו, שוב, אני חושבת, בסוף הכל אנרגיה, ואם אנחנו מעדדים אנרגיה כזאת שלילית,
בין אם זה חרדות ופחדים, ובין אם זה זעם וכעסט ואלימות, שלא נדע, אני חושבת שאנחנו במקום ליצור עולם חדש, אנחנו תקועים בעולם הישן. אז זה הכללי, וזה הרמה הכללית, אני מבין, כן? זה הרמה הכללית. אוקיי. זה הרמה הפרטנית, התחבות הטלוויזיות, תתחילו לחקור את האמת. תיכנסו לערוצים כמו הערוץ שלך, כמו עוד ערוצים אחרים מופלאים, באמת, יש כל כך הרבה, וכשרוצים, איך אומרים, כשהתלמיד מוכן, המורה מגיע. תני דוגמאות. כשאתה רוצה לחקור, כשאתה רוצה לחקור את האמת, אני עוקבת אחרי מישהי מדהימה ביוטיוב שנקראת לורי לן או לורי דן, לא זוכרת השם שאני יכולה לכתוב את זה אחר כך בתגובות. כן, בבקשה. היא מדהימה. היא אמנם, זה באנגלית, זה למי שאין לו בעיה עם אנגלית. אני רוצה לנצל את הזמן שתתני עוד אנשים, כמו רפאל בן דור נגיד. רפאל בן דור, אבל רפאל בן דור גם, זאת אומרת, הוא מדהים והוא עושה עבודת קודש, הרבה מהסרטונים שלו אני לא נכנסת, כי אני יודעת ש... אין בעיה, גם אני לא. חייב לי הלב. כן, כן, ברור, אני רק דוגמה נתתי, אם את יכולה ככה למנות כמה, בלי להסביר מה הם אומרים. ירון גל וייס, למשל, שכרגע נמצא רק ביוטיוב, הוא מדהים, אומר את האמת, ואופטימי. מאוד. מי עוד? גלי לוסי. שהיא מתקשרת ואתה לא מכיר אותה? לא, אני מיד בודק אותה, מי עוד, מי עוד, מי עוד? כן, ארז ארג'ונה, וואו, ושוב, זה אנשי רוח, אני מחוברת לאנשי רוח. הוא כזה עם שיער ארוך כזה, סבא? אני מכיר אותו אישית, כן, בטח. הוא, יש לו מסרים, כל בוקר פותח לי את הלב, עושה לי נעים. כאלה, אני בעד כזה. אז רגע, האם נראה לי שחיסינו הכל, אם יש איזושהי נקודה שרצית להבהיר, או לפני זה, אם מי ששמע אותך רוצה ליצור איתך קשר, כדי לקבל נגיד עוד דוגמאות למי להקשיב, או לקחת איזה שיעור פיתוח קול אצלך, או ללמוד לשיר, או לשמוע אותך. כן. או שהוא רוצה מה? או שהוא רוצה איזושהי גלולת הרגעה, אני פה בשביל להרגיע. אוקיי, אז מה עושים? איך מוצאים אותך? אז קודם כל, יש לי פייסבוק ואפשר לפנות אליי בפייסבוק, במסנג'ר, אני עונה. יש לי גם אתר אינטרנט למי שרוצה להתעניין קצת יותר במה אני עושה מעבר לסיכות האלה. מה האתר? מה הכתובת? מה הכתובת? carmishimron.com, carmishimron.com. ב-K או ב-C? ב-C. ב-C, כמו שאתה שומע. כן, carmishimron.com. וזהו, לא בעיה להגיע אליי. אוקיי. טוב, אז צופים יקרים, מקווה שנהניתם מהשיחה המאוד חברותית הזאת והמנומסת והנהדרת, אני ממש נהניתי. כמובן אתם מוזמנים לשתף, מי שרואה את זה בפייסבוק שיעשה שייר, שיעשה שיתוף בפייסבוק, מי שביוטיוב ביוטיוב, ואפשר ליצור קשר עם כרמי שמרון הנחמדה, ותודה רבה שצפיתם, ותודה רבה לך שבאת. תודה רבה ושיהיה רק טוב. תודה. ביי ביי. ביי.